משה מעלה דרגות, וכאן נשאלה שאלה. כאן נשאלה שאלה, איך נעו על הדרך הזאת? פרופסור ישראל הול ודוקטור אז איתן איילון, היום פרופסור גם בפני עצמו, שעשו מחקר מאות קילומטרים של דרכים רומיות בארץ ישראל, הגיעו למסקנה שבכל הדרכים בהם מדרכות הצפות או מדרכות פנויות לא עברו או הגלות, כי שום גלגל, שום גלגל לא יעמוד בקפיצות של מאות מדרכות חצובות או פנויות. ולכן אחת משתיים, כמו שמה שאנחנו רואים זה רק תשתית ואחרי הכיסוי, או שלא נעו פה עם קרקעות ועגלות ורק בהמסה בהמות רכיבות. מי שמתח את הקרחים של ויתרוב ויתרוב יבוא מדברים כאן על דרך שלפי חרסים ומטבעות היא מהמאה השנייה והשלישית. מה היה במאה השנייה אנחנו כבר יודעים, היו מרידות. אחרי המרד הגדול במאה הראשונה לספירה, 66 עד 70, עם אפיזודת מצדה בשנת 73. דסה, כשאת מדברת על צמחה, אני אמרו קשר. במאה השנייה היה לנו את מרד טריאנוס, שנת 115 עד 117, ומרד בר כוכבא, 132 עד 135. כלומר, הרומאים שלמדו מניסיון מרידות הקדמות, החלו לסלול דרכים אימפריאליות לאורך ולרוחב, כדי שיוכלו לשנע את כיסותיהם. בזמן שלום החיילים עצמם הם אלה שעבדו, וגם עבדים רבים היו כפופים להם וסללו את הדרכים האלה. כך שאנחנו כעת בדרך אורך שחיברה את אליה קפיטולינה, לא ירושלים, עם חברון ועם ממשית קורנוב. רק הקטע שאנחנו הולכים עליו שרד. כשהייתי סטודנט צעיר לארכיאולוגיה הגעתי לפה עם פרופסור הול, והמשימה שהוא נתן לי יחד עם עוד כמה סטודנטים, קודם כל כל הפניות, הלוך ושוב, כדי לחפוש אבני מיל,